כדי למנוע ככל הניתן את התפשטות נגיף קורונה בישראל, משרד הבריאות הורה על בידוד בית לחוזרים מחול וכן למי ששהה בקרבת חולה. על פי הצו, בידוד בית נמשך 14 ימים מרגע החשיפה או מעזיבת היעד. יש להודיע למשרד הבריאות על כניסה לבידוד בית באמצעות טופס באתר או בפנייה למוקד קול הבריאות או למוקדי קופות החולים. בבידוד בית אין לצאת למרחב הציבורי כלל, אין להכניס מבקרים לבית. יש לשהות בחדר נפרד שבו חלון כשהדלת סגורה. אין לבוא במגע ישיר עם בני הבית, אולם מספר מבודדים יכולים לשהות יחד באותו חדר. צאו מהחדר רק לצורך פעולות הכרחיות, כמו שירותים, מקלחת וכדומה, לזמן קצר, תוך כדי כיסוי הפה והאף במסכה או בבד. חשוב לכל בני הבית לשטוף ידיים במים וסבון או לחטא בחומר חיטוי אלכוהולי לפני ואחרי הכנת אוכל, לפני אכילה, אחרי הליכה לשירותים. מומלץ להשתמש בניירות חד פעמיים לייבוש הידיים. אם הדבר אפשרי, מומלץ על שירותים נפרדים. יש לאחסן את כביסת המבודד בשקית ייעודית ולחבס אותה בסבון כביסה רגיל. מוצרים חד פעמיים כגון ממחטות אף, כפפות, מסכה וכל פסולת יש להשליך לשקית אשפה ייעודית בחדר הבידוד. יש להימנע משימוש בחפצי המבודד כגון מגבות, מצעים, כלי אוכל, מברשת שיניים. בכניסת בן או בת זוג לחדר הבידוד יש לחסות את הפה והאף במסכה או בבד. מומלץ להשתמש בכפפות חד פעמיות בכל מגע עם המבודד או בסביבת חדרו. יש לנקות את משטחי החדר בחומר חיטוי אלכוהולי. במקרה של הופעת חום ושיעול או בכל בעיה רפואית של מבודד הבית, יש לפנות למוקד מד"א 101. בתום תקופת הבידוד, אם לא התפתחו תסמינים, ניתן לחזור לפעילות רגילה. הקפדה על ההוראות חשובה למניעת התפשטות נגיף קורונה בישראל.